קיבלת דוח על החנייה, או שתקף לך שידוך בחצי שנה, או שלא יודע, כל אחד והציור שלו, להרגשת החוסר הנפשי הזה, אבל סך הכל אנחנו היום חיים היית מספר לאנשים בשואה שככה יראו החיים יהודים אחרי 60 שנה, הם לא היו מאמינים. לא מאמינים. כמו שעכשיו לא מאמין שמשיח הולך לבוא. הולך לבוא. הולך לקרות. יש פקקים כבר. מה, למשיח? התחילו הפקקים. בטח. אז זה צריך להיות כיוון השני לירושלים. לא, לירושלים יש כבר פקקים. טוב, פרק למד. פרק למד, אדמו"ר זקן, מתחיל לתת עצות איך להיות שפל רוח. למה שפל רוח? כי אם עשית את כל מה שצריך את פרק כ"ט, אז תניח חתיכת בעל גאווה. אתה נהיה בן אדם טוב, אתה נהיה נורמלי, אתה מתנהג בצורה יהודית כמו שצריך, אתה יודע איך לא להיות עצוב. אז פתאום אתה רואה אנשים שהם נתקלים במצבי קושי, אז אתה אומר, למדנו בתניא א' ב' ג', אתה ישר יוצא מזה. אבל המון פעמים מה קורה? זה מגיע מתוך גאווה. כן? ברוכים הבאים. שהחיינו. עברנו, כנראה שעברנו קרוב מדי אליה, אז היא הרגישה שצריך... דיברנו על המשיח. כן. אז באמת, זה גם דבר שמאוד חשוב להדגיש בתור שאנשים מתחזקים ונהיים דתיים, וכשכבר דתיים, שהמון פעמים בעיית הקירוב, למה אחרים לא מתקרבים או למה אנחנו נתקעים, זה גאווה אישית מול עצמנו, שאני כבר מרגיש שאני כבר עשיתי מספיק לקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, אני עשיתי מספיק טובות. כבדיחה מפורסמת על אחד שמחזיק טלית ביד, ואת 4 מינים שהוא קנה ביד השנייה, ומגרד לו אגב, אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם לא קשה לך, מגרד לי אגב אם אתה יכול... כן, זה בדיחה, אבל ככה יש הרבה דתיים שככה הם מרגישים. שהם עושים טובה לקדוש ברוך הוא, שהם מתפעלים בעניין, עושים טובה לקדוש ברוך הוא, כל דבר, ורואים את זה בהתנהגות שלהם, בזמן קיום מצוות והתורה, שהם עושים את זה כאילו, אוקיי, מתי זה נגמר, והולכים לראות את המשחק, או לא יודע. כן. יש שם ליגת האלופות או שאין להם? שופרה של ג'סטין ביבר. ביבר? ביבר זה בונה, לא? משהו, לא יודע. אל תקרא בנה אליך ובנייך. לא, ביבר זה בונה, לא? יכול להיות, כן. אוקיי. טוב, זה כבר לא הדור שלי. גם שלי לא, אבל... זה גם לא שלך. יש לי אחייניות. כן? כן. היית צריך לתת לה חבילות של הנרות, הבאנו נרות, צריך לחלק אותם. טוב, אז פרק למד בעצם מסביר איך לא להיות בעל גאווה, וזה מאוד מאוד חשוב, כי בעצם בתוכן הנפשי שיהודי שמתחיל להתחזק, אני יודעת שיש שם למטה עוד ספרים, בפינה, בפנים, בתוך הארון. כשאדם מתחיל להתחזק, הטבע שלנו, שאנחנו מרגישים שאנחנו כבר טובים יותר מאחרים. אנחנו יותר טובים מאחרים, הכוונה מעצמנו שהיינו אתמול. זה צריך לדעת. באמת, שאתה משתדל להיות בן אדם טוב יותר, ויהודי טוב יותר, אתה יותר טוב ממה שהיית אתמול. וזה צריך לשאוף בכל יום. זה חשוב. אבל לא לחשוב שאתה יותר טוב מהשני. סך הכל אתה נחשק, הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר אותך, לחשוף אותך לדבר טוב, ואתה שני עוד לא. ואתה, אם אתה תתנהג כמו שצריך, הוא גם ירצה להיות ככה. ולכן האחריות היא מאוד גדולה על כל אחד ואחת מכם. כמו שסיפרתי בשיעור הקודם, על שהרבא שלח אנשים, מישהו להיות עורך דין. למד בישיבה בניו יורק, הרבא שלח אותו חזרה לאנגליה, שילמד עורכות דין, כדי שיראו יהודי מצליח עורך דין, ושהוא מקיים את המצוות כמו שצריך, עד הסוף, יראו יהודים זקן, ועושה את הכל, ככה תקרב יהודים. ככה הרבא אמר לו. או אנשים באוניברסיטה שהיו מרצים, ורצו ללמוד בישיבה, הרבא אמר להם, בשום פנים ואופן, תמשיך להרצות באוניברסיטה שיראו יהודי, עם זקן שהוא מרצה באוניברסיטה. ארז. זה הצד של הבנים בזה. אין לי אתה רוצה שם להיות... אם אין לי זאת נחבא אל הכלים, אז אני לא אעצור אותך. כי פה יש מקום פרנסית. מקום ואפי, ליד זה רבנו. יפה, אז תדעו לכם שהעניין של הגאווה הוא מורגש מאוד חזק. מה שכן, יש לפעמים מקום כן לגאווה, אבל לא באופן של להפיל את השני, אלא באופן של להוציא אותו לפעמים מהשאלנות שלו. שזה מין משחק כזה שאתה משחק איתו. בדוכן אני עושה את זה המון פעמים לאנשים, אבל לא מתוך התרסה, אלא דווקא מתוך זה שכאילו... לצאת מהרדמות שלהם. ולפעמים זה לא צריך להיות כאן לשייך לתורה ומצוות. אתם זה שאתה רק אומר לך, אני לא מאמין, אז אתה אומר לו, אתה כן מאמין. ואתה מסביר לו את זה גם. היום גם היה לי מופת על זה לא בדוכן, אני עושה עם הילדים שאני תופס, ועם קבוצות וואטסאפים, שישאלו אותי שאלות כאלה. 3-4 ילדים, חבר'ה, שאלו אותי בוואטסאפ שאלות, ומתחילים לשאול פתאום שיחות לתוך הלילה עם ילדים בני 17-15, שואלים שאלות על אלוקים. אז היום אחד אמר, אני לא מאמין, אז אמרתי לו, חכה שנייה, יש לי תשובה. לקחתי ספר של הרבי, של השאלות ותשובות, של הרבי, ספר איש האמונה. פשוט לקחו את השאלות הקונקרטיות ביותר שאנשים לא דתיים שואלים, צילמתי לו את התשובה, שלחתי לו, ואז רשמתי לו בצחוק בסוף,
שלח לי תמונה שאתה עם התפילין אחרי שהנחת. אז הוא ככה כתב לי אחרי זה, אני אשלח לך יותר מאוחר. לא, עוד לא. אבל עצם זה שהוא כתב את זה, סימן שהוא, לא, אחרי חצי שעה הוא קרא, זו תשובה ארוכה הייתה. הוא קרא את התשובה של הרבי, והרבי כותב, כמו שרק הרבי יודע. תשובות שכליות מדהימות שמסבירות לכל אחד שיש אלוקים. אז אתה רואה אדם שהוא אומר לך, אני לא מאמין, בעצם הוא רוצה תסביר לו איך הוא מאמין. אבל לפעמים צריך לדעת איך להכניס לו את זה, אבל לא באופן של התרסה. כאילו הנה נותן לך משנה סדורה לפניך. תדעו לכם, זה רעיון טוב גם, אני לקחתי עכשיו את הספר הזה איתי, שיהיה בדוכן תפילין, כל שאלה שיש להם, כך הנה תקרא את זה 5 דקות. אז אני לא חושב שזה מצווה להסתובב עם הדבר הזה, כאילו מי שכאן עורכי דין וכאלה, יש כאן כמה, יש להם אנשים שאלות, תפתחו להם את התשובה של הרבי, תקרא. הרבי נותן את התשובות, חד וחלק. תשלח לי. לא, את הספר עצמו. את הספר. כן, לקנות את הספר. לא תשובה אחת, יש שם תשובות על הכל, למה השואה קרתה, למה זה קרה, איך זה על פי מדע, הרבי נותן שאלות על כל תשובות על הכל. פרק למד. עוד זאת ישים אל ליבו לקיים מאמר הז"ל, והווה שפל רוח בפני כל האדם. שימו לב, הווה שפל רוח לא בפני כל האדם, כאילו כל אחד ואחד. כתוב בכלל שהאדמו"ר הזקן אומר גם לא יהודים. לא רק עם ישראל, אלא גם כל אומות העולם. איך אני אשפל רוח בפני אומות העולם, או בפני כל האדם? אתה הרי יהודים, כי הם תורה מצוות, יש כאלה אנשים בחוץ, אוכלים ושותים, והם והכלב, הדמיון ביניהם יותר גדול מאשר ביניהם לבין אדם. איך אז אני אהיה שפל רוח ביניהם, בפניהם? איך באמת? שאלה טובה, לא? שפל רוח? זה כבר כמו שקר כזה. כלומר לא גאווה. זה לבש של שקר. לא, כאן אומר שפל רוח. שפל רוח הוא מתכוון, הוא לא אומר אל תהיה גאוותן. שפל רוח, אתה יכול להיות שתרגיש מתחתיו. כן, לא יהיה גאווה, אז אני ואתה שווים, שפל רוח זה... אתה אפילו למטה מתחתיו. סימן שזה לא תגיד לי, בסדר? איך יכול להיות? אתה עושה את רצון השם והוא עדיין לא עושה את רצון השם. תכף הרבי יסביר לנו, לא? כן, כל זה הרבי יסביר לנו, צריך קודם כל לתת דעת וכאלה על איך זה הגיוני. ובאמת לאמיתו בפני כל האדם, ממש אפילו בפני קהל שבקלים. אז היית חושב שאולי תעשה כאילו תשחק אותה, כן, יש כאלה חבדניקים או יחצנים שרוצים לעשות כאילו. לא, הדבר הזה כן אומר, באמת לאמיתו, ממש, כאילו. ומי בפני מקהל שבקלים, הוא האחרון ברחוב, אחי אנטי, אחי זה, אחי זה, אחי. בפניו תהיה שפל רוח. באמת. איך? קל מאוד, בואו תראו. סתם, זה לא קל, אבל הרעיון הוא קל. היינו, על פי מאמר הז"ל, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. הוא גדל בבית כזה. מה אתה רוצה ממנו? היית גדל שם, היית כמוהו. אני תמיד טוען שזה שמעתי את זה מיובל, אבא שלך. שהדתיים והלא דתיים בדיוק אותו דבר. הוא מאמין באלף, הוא מאמין בבית. שתיהם אנשים מאמינים. גם באדם הלא דתי הוא מאמין גדול, במה הוא מאמין? בעצמו בעיקר. בעצמו, שהוא ברא את עצמו, שהוא חי בלי שום סיבה לחיות. הוא מאמין בהמון תזות שמכרו לו, שהן בדרך כלל הרבה יותר שטותיות מאמונה בקדוש ברוך הוא. אבל ככה זה איפה שתגדל ואיפה שיחנכו אותך, זה מה שתהיה. יפה, אז סך הכל כולם הם אנשים מאמינים, רק מה? אחד מאמין באלוקים, אז שני מאמין בכסף, במדע, גם במדע זה גם, מדע, מה שנקרא מדע שכל שנה הוא משתנה, אבל הוא מאמין באיזשהו תזות שמכרו לו אמונה עיוורת. אז כל אחד באיזשהו מקום הוא מאמין. רק הוא מאמין פה, הוא מאמין פה. כן, תבדקו, כל אחד בדרך כלל הוא ממשיך לגדול כמו הסביבה שהוא גדל בה. בדרך כלל. חוץ ממכם. כן. כל העולם חוץ ממכם. וכל עוד מי שבא לשיעורים. כי מקומו גורם לו לחתור. להיות פרנסתו, ללך בשוק כל היום, ולהיות מיושבי קרנות, ועיניו רואות כל התאוות, והעין רואה, והלב חומד, ויצרו בוער כתנור באורם מאופה, כמו שנאמר בהושע, הוא בוער כאש להבה וגומר. כן? שימו לב מה הרב אומר כאן. זה שהוא כזה אחד, שהוא כזה קל שבקלים, האיש הכי פשוט שיש, ההוא בשוק שצועק על הבסטה, אז מה אתה רוצה? הוא הולך לעבוד, זה הפרנסה שלו. הוא בקושי יודע לקרוא א' ב', יש הרבה כאלה שלא יודעים לקרוא, נכון? אז סך הכל מה? הוא הולך לעבוד. רוב האנשים כל היום הם לא עסוקים בתאוות שלהם, עסוקים בלסגור את החודש. רובם.
כל הכבוד לצה"ל. אז רוב האנשים הם לא כולם נהנתנים. סך הכל הם רוצים לסגור את החודש, נכון? אז הוא לא למד באוניברסיטה, אז הוא איפה הוא נמצא? בבסטה שלו בשוק. כן, או בדירקטוריון, אבל כל אחד והבסטה שלו, כן? או שאחד כן למדן, הוא עורך דין. אבל סוף כל סוף מה הוא עושה? הוא הולך בשוק. והעיניים שלו כל היום רואות אוהבות, מסכן. מגיל 0 חינכו אותו להסתכל על טלוויזיה. וברחוב הוא כל היום מסתכל על כל מה שהוא רואה. אז רואים, כתוב עין רואה. זה אצלו, עין רואה וזה שמה זה אצלו. אבל אצלנו זה עין רואה, וללב חומד. כן, איך זה עובד? אני תמיד מספר את זה, אתם כולם מכירים את זה. מישהו בדיאטה, אתה מכיר אנשים בדיאטה? ראיתם פעם אנשים בדיאטה? לא. לא? יש תופעה כזאת. אז אתה אומר, אתה רוצה עוגה? לא, אני בדיאטה. אתה שם את העוגה על השולחן, תוך 5 דקות הבן אדם עם העוגה כבר בצלחת. או בפה. למה? בקיבה, נכון. איך זה קורה? הוא בדיאטה, היא בדיאטה. למה היא כבר אכלה מהעוגה? ראתה, חמדה. עין ראתה, הלב חמד. כלי מעשה, הופ, זה כבר באוטומט. את המעשה אי אפשר לעצור. וזה אחת הסיבות שהאדם צריך לשמור על העיניים שלו. זה דבר קשה, אבל זה דבר שהוא חשוב. למה? כי ההסתכלות היא גורמת למשיכת הלב, ומשיכת הלב גורמת כן, מעשים. וזו הסיבה שהתורה ציוותה אותנו לשמור על העיניים שלנו. כן? לא כל מי שעוד לא עשה כאן עדיין אינטרנט קשה, כן? עדיין אני מבין. יש לי כוח על זה. כמובן, זה לא רק האינטרנט, גם כשאתה הולך ברחוב, יהודי צריך ללכת ברחוב, צריך להיות איזשהו טריק, שהוא יסתכל בטלפון שלו, הכשר, או שהוא עושה מבצעים, אז צריך להתמקד בדברים הנכונים ולא בשטויות. כן, זה משימה. זה משימה. כן, תמיד זה דבר ששואל אותי, שואלים בדוכן תפילין, איך אתם עומדים כאן עם תמונות כאלה מאחוריכם? כל מיני כאלה תמונות שיש. אז קודם כל, היום הרחוב יותר גרוע מהתמונות. אבל דבר השני, כשאתה עסוק במבצע תפילין, אז אתה עסוק פשוט למצוא יהודי שיניח תפילין, אתה לא עסוק בשום דבר אחר. וככה צריך להיות, יהודי שאתה חדור במשימה, אז אתה לא עסוק במה שקורה סביבך. וככה, יהודי צריך לדעת שהוא הולך ברחוב, הוא הולך עם משימה לשמור על העיניים שלו. וזה דבר שהוא לא פשוט, וזה דבר שנדרש מכל אחד ואחת. אבל ההוא שלא למד את זה, אז העיניים שלו רואות, והלב חומד, היצר שלו בוער, ולך תעצור את זה עכשיו. מה שאין כן, מי שהולך בשוק מעט, ורואה ובואה יושב בביתו, וגם אם הוא הולך כל היום בשוק, יכול להיות שאינו מחומם כל כך בטבעו. כן, יש כאלה אנשים שלא אנשי תאוות כל ימיהם וחייהם, כי אין היצר שווה בכל נפש, יש שיצרו כאש בוערת, יש אחד שיותר נמוך. אז הקדוש ברוך הוא גם ברא אנשים שבטבע שלהם הם יותר נהנתנים, הם יותר, העולם יותר תופס אצלם מקום, הם חונכו בצורה כזאת שכסף וממון וענייני העולם הם יותר מושכים אותו. אז הוא לא אשם, הוא ממש תינוק שנשבע. זה קצת עצוב להגיד את זה מצד אחד, אבל צריך לראות את זה ככה, כן? כמו ילד קטן, שאתה לא מתרגש מכל תגובה שלו. למה? כל דבר שהוא גרד, אתה לא מתרגש, נכון? למה? הוא קטן והידיעות שלו קטנות, הוא לא מבין, ואתה סולח לו על הכל. ככה בדיוק צריך להיות עם כל מי שלא שומר תורה ומצוות ולא מתניא. הוא פשוט תינוק שנשבע. הוא חכם, הוא באוניברסיטה, הוא מדבר יפה, הוא אינטלקטואל, יש לו מילים גבוהות ועמוקות, והוא יודע להתנסח בצורה יפה ולא להעליב אף אחד, אבל סוף כל סוף הוא תינוק שנשבע. כי הוא לא יודע את מה שכתוב כאן, הוא לא יודע למה הוא חי. הוא לא יודע בכלל את הסיבה של כל מה שקורה סביבו. אז גם אם הוא רהוט, והוא חכם ויש לו דיפלומות על הקיר, הוא תינוק שנשבע. ולכן כל ההתייחסות אליו צריכה להיות כמו בדיוק ככה. צריך להיות עם המון חמלה ואהבה. כן? לא כי אתה כזה גדול, אלא כי באמת רחמנות עליו. מבין? אבל רחמים זה גם סוג של התנסות. אז זה לא רחמים באופן שתה למעלה מזה. באופן שתה אתמול היית שם, אתה יודע בדיוק על מה מדובר. והקדוש ברוך הוא ריחם עליך ומשום מה שם אותך בתוך שירות עניה ואתה שני עדיין לא. ושאלה טובה למה אותי הוא שם כאן ואותו הוא עדיין לא שם כאן. זו שאלה. הרי באותה מידה זה יכול להיות חצי מהאנשים בחוץ ולא אותנו. נכון? תכלס. הרי אף אחד לא יודע להגיד למה בדיוק הוא יושב כאן עכשיו. מאור אוחנה. ואיך מאור הגיע?
ואיך זה הגיע, איך זה כל זה? זה דברים פלאיים. רק ההתבוננות על זאת היא נותנת לנו להרגיש את מקומנו. שאתה מתבונן כאילו, זה שאני יושב כאן עכשיו, ויכלתי באותה מידה לשבת כאן ב-100 מטר בצפונה או דרומה. היום יש פה... כן, נוכחות משתפרת. בדיוק חשבנו להעביר את זה לבית שלהם. בסדר, גם בסדר. ברוכות הבאות. וואי, תסתירו את זה שלא יבוא הפקח. בוא נורא, לא נורא, באנו מהאוניברסיטה, אנחנו קצת צריכים להתרעמים. לא, אבל תשימו את זה, אני אגיד לך למה, כי קודם כל זה מצולם. לא, יש לנו כאן איזה עוצר קטן לאכילה, כי צריך לבקש רשות. בסדר, בתוך השקית, אפילו בתוך השקית. שימו בשקית. כמו המצע של פסח. כן, שימו את זה, תאכלו מתוך שקית. תרגישו איך זה להיות חבדי בפסח. לקחתי פה לפה קצת. סיגל, יש שם עוד ספרים למטה, מתחת לזה, אם צריך. אז ככה. שמתם לב להתבוננות הזאת שדיברנו עליה עכשיו פה? צריך כל הזמן להשתמש בזה, כי המון פעמים אנחנו מרגישים, כאילו, אני כבר כזה משהו והשני הוא כלום. זה לא נכון, באותה מידה, אתמול אני הייתי שם. ומחר, אם אני לא אשמור על עצמי, אני גם יכול להיות שם. גם הפוך, אתה יודע, זה הוא למטה מימין בתוך שקית לבנה, לא? חשוב מאוד. עד כאן מובן הסיפור? כן. והנה באמת, גם מישהו מחומם מאוד בטבעו, ופרנסתו היא להיות מיושבי קרנות כל היום, אין לו שום התנצלות על חטאיו. ומכיר רשע גמור, על אשר אין פחד אלוקים לנגד עיניו. כן, אותו אחד שכל תאוותיו לפניו, ובאמת, הוא צריך להיות בן אדם יותר טוב, ולהתנהג כמו שצריך. אין התנצלות על זה שהוא כל היום עסוק בתאוות. גם הוא צריך להיות בן אדם ולהיות יהודי טוב. וזה תלוי בו. אבל מה? זה לא העניין שלך. לא העניין שלך לשפוט אותו על ההתנהגות שלו. העניין שלך אולי לעזור לו, אבל בטח לא לבקר אותו. כי היה לו להתאפק ולמשול על רוח תאוותו שבליבו מפני פחד השם הרואה כל מעשיו. כן, זה... הרב כאן מדבר על מישהו שכנראה שהוא מאמין קצת, או שהוא מבין קצת, כי מי שלא מאמין ולא מבין, אז גם זה לא עובד עליו. כמו שנדבר על לעיל, כי המוח שליט על הלב בתולדתו. כן, האמת שרוב האנשים אמרו להיות שהמוח שולט להם על הלב. כמו שלמדנו בתניא, שאם הלב שולט על המוח, אז החיים זה כמו קרוסלה, אבל אם המוח שולט על הלב, אז זה הטבע של האדם, זה הרעיון של האדם, שהמוח שלו יהיה שליט על הלב. לא שהוא יכבה את הלב, רק שהוא יכוון אותו. כמו ילד קטן מתלהב, שאתה צריך לכוון אותו נכון בשביל. והנה באמת שהיא מלחמה גדולה ועצומה לשבור היצר הבוער כאש להבה, מפני פחד השם וכמו ניסיון ממש. תראו מה הרב אומר כאן, כשאדם מתגבר על היצר שלו, זה כמו ניסיון. ניסיון הכוונה כמו שאברהם אבינו קפץ לתוך האש והוא כזים שבא לעקוד את הילד שלו. זה ניסיון. וילקח צריך כל אדם, לפי משהו מקומו ומדרגתו. כל אחד שיבדוק מי הוא ומה הוא. בלי הנחות חברים. בעבודת השם לשקול ולבחון בעצמו אם הוא עובד השם בערך, בבחינת מלחמה עצומה כזו, וניסיון כזה בבחינת ועשה טוב, כגון בעבודת התפילה, בכוונה, לשפוך נפשו לפני השם בכל כוחו ממש, עד מיצוי הנפש. כן, היום שאני בא להתפלל אני קורא את הטקסט, אני חושב בכלל מה כתוב פה, או שאני חושב שהבוס שלי אחרי זה הוא נותן לי את הפרנסה. מי מפרנס אותי? שם או הבוס? אולי זה ביבי? אולי זה טראמפ? מי האלוקים שלך? אז אם הקדוש ברוך הוא זה האלוקים שלך, אז את כל תנועת הנפש, אתה צריך להיות בתפילה עכשיו, כאילו אתה עכשיו נמצא לפני המלך, הוא אומר, המלך, שמע, יש גלות, הגיע הזמן לגאולה, הגיע הזמן למשיח, יש פה יהודים שסובלים, יש פה יהודים בתפוצות שסובלים, צריך משיח now. צריך להיות בתנועת נפש כזאת. כל התלונות שיש לנו על הבגץ, על הבדץ, לא משנה על מי, זה מול הקדוש ברוך הוא. אתם מבינים את ה... דיברנו על זה גם ביום ראשון או שבוע שעבר. כל תנונה שיש לך על המציאות, זה תנונה שיש לך על... זה רק מול הקדוש ברוך הוא. לכן התפילה של יהודית צריכה להיות אש.
לשפוך נפשו לפני השם בכל כוחו ממש, עד מיצוי הנפש. לצאת מהתפילות עייף. יש חסידים שמספרים שאחרי ראש השנה לא היו צרים צום גדליה. למה? הם היו כל כך מותשים מעבודת התפילה של 2 ימים של ראש השנה, שהם פשוט כבר לא היו שייכים בצום גדליה לצום. לא בצחוק, כאילו אמיתי. הם מתפללים עד הסוף. רק לנו זה נראה בלתי נתפס, מה להתפלל באמת? נכון? טוב, אולי דור ודור קצת מתפללים בו עכשיו. אבל אנחנו, כן. צריך להתפלל, צריך לבוא לתפילה כל יום עם כל הכוח. ואם אני בא להתפלל, אני דופק כרטיס, הנה הגעתי, עליתי אמן, הייתי אפילו במניין, זהו, 6:30 יצאנו, נגמר, מה עם ארוחת בוקר? אז אם ככה נראה האלוקות, אז ככה גם נראה העולם. ולהילחם עם גופו ונפשו הבהמית שבו, המונים הכוונה במלחמה עצומה. שימו לב, אחד מוזק מדגיש את העניין של התפילה. ולבדשם ולקטטם כעפר קודם התפילה, שחרית וערבית מדי יום ביום. וגם בשעת התפילה להגיע עצמו בהגיעת נפש והגיעת בשר, כמו שנאמר לקמן באריכות. אז אדמו"ר זקן כמה מכניס לנו לפלונטר, הוא אומר, טוב, אתה רוצה להגיד על השני שהוא לא בסדר, אבל השאלה אם אתה בעצמך, אתה מספיק עושה התקפיה, אתה כופה את עצמך מה שצריך, האם אתה עסוק בלהילחם עם הגוף שלך, הנפש הבהמית שלך, לעשות מה שהשם רוצה, אתה עושה ביטושים לעצמך, או שאתה מרגיש שאתה כבר בסדר מספיק, אני כבר מספיק יהודי, מספיק דתי, תראה את עוכרי ישראל האלה שלא מתפללים, אני כבר מתפלל, אני מגיע לי הכל. האם אני ככה? או אני כבר חסיד, אני כבר עם זקן, אני ואוף, בלי עין הרע? לא. אם אנחנו בתנועה כזאת, שאני בסדר והשני לא בסדר, אנחנו נתקעים, אנחנו יוצאים לפנסיה. אנחנו צעירים מדי לפנסיה. הרב בכלל צעק על זה, מה זה פנסיה? אדם מגיע לגיל 60-70 לא צריך אותו בעולם. הרב אומר שנותנים לך עוד שנה, סימן שאתה יכול להשפיע יותר. בגיל 80 הרב אומר, שאם ניתנה לך עוד שנה מאת השם, סימן שאתה לא רק צריך לעשות עוד שנה ולהשפיע, אלא עוד יותר ממה שעשית קודם. כי אם השם נתן לך עוד שנה בעולם, סימן שהוא רוצה אותך והוא רוצה אותך עם כל הכוחות שלך. אז מה זה שייך לעניין של פרישה? הרב ממש היה כאילו נגד המושג הזה. אז ככה גם באלוקות. צריך כל יום מחדש להילחם עם עצמנו. שנתפלל כמו בני אדם. ולא רק נתפלל, אלא יגיעת נפש ויגיעת בשר. מה ההבדל בין יגיעת נפש ויגיעת בשר? יגיעת נפש זה לא קשה. מחשבה ומעשה. יגיעת נפש זה לא קשה. למה? כתוב יגיעת נפש. יגיעת נפש. זה צריך להתייגע בנפש. למה זה קשה? כאילו זה הולך על הבשר, זה ה... תגיד. יגיעת נפש זה הולך לדעתי על האלוקית. על האלוקית והבהמית. הבשר זה על הבהמית. אז יגיעת נפש, לגרום להתלהב מההתלהבות זה יותר קשור לנפש, אני חושב. זה להתלהב מאלוקות. יגיעת בשר זה לגרום גם לגוף שלך שהוא כולו בשר ומגושם, גם להתלהב. זה גם יגיע. אוקיי. מה עושים? עוד, יפה, עוד. אסור מרע ועשה טוב כזה. אסור מרע ועשה טוב, תתרגמי את זה. להתרחק ממה יגיעת שלא הנפש. טוב ולהוסיף ממה שכן טוב. זה יגיעת נפש או בשר? זה נפש, מה זה? גם וגם, כאילו הבשר מושך אותך למה שלא טוב. נכון. והנפש מושכת אותך למה שכן, כאילו... הלוואי. אתה רוצה נכון. ללכת לזה. הרצון, נראה לי. הרצון ממש. נכון. אז כאן אומר, דווקא על התפילה, וזה הולך על הכל. מה זה יגיעת בשר בתפילה? למשל. לבוא לתפילה, להיות נוכח. קודם כל, לבוא לתפילה. לבוא לתפילה. קום בבוקר מהמיטה, יש תפילה ב6, ב7, ב8, יש לך מניין, להגיע למניין בזמן, לעמוד למניין בזמן. זה יגיעת בשר, למה? כי זה טכני. זה פשוט טכני, זה להגיע או לא להגיע. זה לא בדיחה מה שאני אומר, זה יגיעת בשר. אחרי זה אפשר גם ללכת למקווה, ואחרי זה גם אתה רוצה להתחיל עם עוד חסידות. או, יגיעת נפש, מה זה הנפש? שאני אתפלל לא כמו שהתפללתי אתמול. איך אני אעשה את זה? אז יש בזה הרבה טכניקות, למדנו את זה כל התניא, העיקר זה התבוננות, לימוד החסידות לפני התפילה. להתבונן במשהו, לחיות עם משהו, ואז אתה מתפלל. אין ברירה, אם אתה לא מגיע עם משהו לתפילה, ככה זה נראה, זה כמו אותו בלי דלק. אתה משמע את החירחורים של התפילה. צריך שזה יהיה עם דלק.
או בלילה, או בבוקר, כמה דקות שיהיה חסידות, שיהיה משהו. ואז שאתה נכנס לתפילה ככה, כן, אמנם זו לא התפילה של משה רבינו, אבל לפחות היה לך איזה תנועת נפש בתוך התפילה. היה לך משהו. התפללת עם איזה משהו. זה לא בשמיים, זה כל חסיד שייך אליו. כל יהודי שייך להתפלל עם תנועת נפש. אז זה הגיעת נפש, הגיעת בשר, ממש לעמוד למניין, לענות אמן בקדישים, מה שבא למניין. לעמוד קצת, לעמוד על הרגליים קצת, לשבת שאומרים לך לשבת. כן, יש מקומות שכתוב שיש עניין לשבת בתפילה. יש עניין בברכות תקיעת שמע ושמע. יש עניין שאחרי שעמדת הרגשת שאתה משהו, תשב תרגע. באמת, להנמיך לעצמך. ואחרי זה שוב ב-18 לעמוד. ואז להתכופף קצת. מתי צריך לשבת? בברכות תקיעת שמע ושמע. אין כן אתה החזן. כתוב בזוהר שזה מנמיך את הבן אדם, שהוא פסוקי לזמרה מה עניינם, לזמר עריצים. מה זה עריצים? יש לך בבוקר כל מיני מפריעים. חשבון בנק, פנסיה, פרנסה, מה עם השידוך, מה עם החברים, מה עם הזה. כל מיני עריצים, כל מיני קוצים. כן? אז מה צריך לעשות לקוצים האלה? מזמרה, לזמר אותם. איך מזמרים? עם זמרה. על ידי הניגון בתפילה, שיודעים מתפלל עם תנועת ניגון, אז זה מזמר את כל ההפרעות שלו. ידוע שניגון מוציא את הבן אדם מהבעיות שלו. זה ממש בניגון בגלל שזה מזמורי תהילים. עצם האמירה של זה, אבל יש פתאום עולה לך איזה ניגון, יוצא, זה לא מתוכנן, עכשיו אני אנגן ויצא מהקוצים. לא, זה אתה... בוא ננגן. אתה מנסה להתפלל, ופתאום יוצא לך איזה שורה בניגון, זה לא... יש כאלה שעושים הפוך, שמנגנים, אבל זה קצת לילדים קטנים. לאנשים שמחסידים, אתה מתפלל, אתה מנסה להגיד את המילים, ומתי שפתאום יצא לך איזה ניגון. וכשאמרת שצריך, כאילו יש איפה לשבת, איפה לעמוד, זה חייב לשבת? לא, אפשר לעמוד. אפשר לעמוד, וראיתי רבנים גדולים שעומדים, אבל... עדיף? כתוב בזוהר שיושבים. באמת? כתוב ביום הכיפורים שהגיעת בשר, זה עניין שיש כאלה שראש השנה ויום כיפור שעומדים כל היום. נכון. זה ספציפי. ובכלל כתוב בחסידות יום כיפור שזה השיא של ההגיעה של היום של כיפור, בעצם זה שאתה מתענה. זה השיא, שאתה עומד כל היום, זה הקדוש ברוך הוא הכי נהנה מזה. אבל לא כל יום זה יום כיפור. נו, זה ניגון חסידי פה משהו. צריך... חדשים גם ישנים, לא יציג איזה ניגון פה של... אנחנו אחרי מה שאתה אומר, כבר לא מרגישים חסידים. או! נו, צריך שיגיעת נפש בגלל השר. בלי לחיים זה לא אותו דבר. חסידים בלי לחיים זה לא... למה לא הבאת? נגמר? לא של נגמר. לא יודעת אם זה קשור עכשיו, אבל שהוא עשה את הניגון משישי. של האדרת ואמונה. או, זה גדול על ה... גדול קצת. על הקהל יד. תתחיל עם מה שנקרא, עוד בכלי ה... נו. סוף שעשית לחיים. תחשוב שעשית לחיים, צריך ניגון. איפה עשית לחיים? איך לא הבאת לחיים? איך לא הבאתי לחיים? למה לא הבאת? הלכתי באוטו. יש לך באוטו, נוצאים לחיים באוטו. אני פה? כן, אבל לא יודע אם יש לי... יש פה כסת. תן לחשוב רגע. לא, יש לו כאן באוטו. לא בטוח שיש לי, אין. לא, צריך לעשות. יש את הוויסקי שאתה לא אוהב. הזרקתי אותו. כן, אנחנו צריכים להיות פה זה, תכניך איתו בעדינות. יכול להיות שנחזור את השיעור לאיזה בית או משהו כדי שיהיה עבירה ביתית. כן, הם ביקשו אולי זה שבוע בית אצלכם, אבל זה בניחותא. נבוא לבדיקה. צריך לעבור לסיור. שורות ביתכם יעידו עליכם. איי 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 ay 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 ay
טוב, נביא פעם ארגז. בסדר גמור, לא, זהו. נתמודד פה עם ארגז, נשים פה ארגז, וכל פעם לשתות פה. כן. יפה. הנה זה. אז זה הגיעת נפש שהגיעה לסל. צריך להתייגע, והגיעה לא מספיקה שהגיעה תהיה באחד מהדברים, ותדעו לכם שהגיעה זה בכל דבר שעושים. החזן מפריע לי, הוא מתפעל מהר מדי, לאט מדי, לא מצליח לכוון, לא מצליח ללמוד, הוא מפריע לי, אין לי זמן, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, אני ממהר, אני לא מספיק. כל ההפרעות האלו צריך נגדם יגיעת נפש ויגיעת בשר. אדמו"ר הרש"ב אומר שהדבר הכי חשוב של יהודי זה איך נראה תחילת היום שלו. שהוא יתפלל כמו יהודי בבוקר, זה נותן לו כוח שכל היום יראה כמו שצריך. והתפילה צריכה להיות באופן כזה שלא משנה עד מתי הוא יתפלל וכמה הוא יתפלל, ואפילו אומר שאפילו שהוא יפסס את ההתחלה של העבודה שלו, ואפילו שהוא יפסיד כסף, אבל זה נוגע בחיי נפשו של יהודי. זה צריך לדעת שזה הבונקר שלו. ככה צריך לחיות, זה תנועה של למעלה מן הטבע. וזה הגיע, כי אבל הוא אומר לך מה? מהר, תספיק, צריך לצאת, צריך ללכת, צריך לעשות. נכון? נכון? כן. הוא לא אומר, מהר, לך. תספיק, יש לי ילדים 13 ברחוב, אתה אומר, תפילין, אומר לי זמן. מה לך זמן, מה? בן 13. מי אתה מנהל? כי מחדירים לראש של הבן אדם שהוא צריך להספיק. נכון? רק שלא מבינים שלהספיק זה כאן, זה תורה ומצוות. אם הוא, לא, אני אגיד את האמת, מצד, כן, אז תקחי את זה לעצמך ותוכלי, כי מצד הכבוד למקום. זאת אומרת, כי הוא ביקש שלא נאכל. בסוף תעשו פריסה בחוץ. מה עם העלובה? וואי, אז לא מי שמגיעים לו, תקחי לעצמך קטעת מהמון, אני יודע שלא אכלת כלום, שתית כלום, אז תקחי. רחמנות. איזה פרק זה היה לעלובה? פרק הקודם. לא. כן, פשוט זה היה פרק ארוך מאוד ודיברנו עליו איזה חודש, אבל כן. כן. דופים אחורה. כן, פרק הפתת. רק דיברת על תאווה, שמת להם את הבומבה על השולחן. זה תאווה, זה קשה. משהו. אם בזה נופלים. כן, וכל שלא הגיע לידי מידה זו, להילחם עם גופו מלחמה עצומה כזו, שאתה לא מתייגע, אם אתה לא מתייגע או את לא מתייגעת, להגיעת נפש והגיעת בשר, שהגוף שלך צריך קצת לקום בבוקר, או לתש את עצמו, ללכת למניין, מי שכבר במניין הלכת למקווה, ומי שמקווה ללמוד חסידות, זה דרגות. אולי נסביר לחדשים מה זה לבטש, שלא ייבהלו. הם הבינו טוב נראה לי, לא? לבטש כמו גזע עץ שהוא לא נדלק. צריך לשבור אותו כדי שידלק באש, נכון?
ככה אם הגוף הוא מגושם כמו גזע עץ, אז הוא לא מתלהב מאלוקות. למה הוא לא מתלהב? כי הוא מתלהב מאוכל, שתייה, העולם הזה. הוא מתלהב מספורט, הוא מתלהב ממה שהעולם מציע. כי הוא מגושם, אז הוא נמשך לדברים מגושמים. אז מה צריך לעשות לאותו אדם שהוא כזה מגושם? כמו גזע עץ, שכדי שהוא ידלק צריך לשבור אותו, ככה האדם צריך לשבור אותו. אז עדיף שהעולם לא ישבור אותו, כן? כי הוא שובר את כולם. זה הדרך של, זה כאילו, זה חסד של השם שהוא שובר את הבן אדם שהוא לא ירגיש טוב עם הגלות. אבל מי שהשם לא שובר אותו, הכוונה היא, זה אנחנו פה. כל מי שלומד תורה צריך לשבור את עצמו, לבטש את עצמו, להתבונן איך הוא כל היום מחפש, בדיוק כמו הבהמה, הוא מחפש איך לאכול, איך לשתות, או איך להשיג אוכל ושתייה, או איך לקנות איזה אוטו יפה. תענוגים של עולם הזה. כן, הוא מחפש אפילו, נקרא לזה, לשרוד. לשרוד. אז כשאדם מתבונן שהוא כמו כלב, אז הוא אומר, טוב, אני לא רוצה להיות כלב. אז הביטוש הזה, ועוד כמה וכמה ביטושים שיש לנו, גורם לנו לצאת מעצמנו קצת. נכון, דורון? באמת. יופי. כל שלא הגיע מידי מידה זו, להילחם עם גופו מלחמה עצומה כזו. עדיין לא הגיע לבחינת ואיך מלחמת היצר הבוער, כי יש להבה להיות נכנע ונשבר מפחד השם. אומר לך, אתה רוצה להבין טוב ברחוב שלא מצליח להתגבר על שום דבר? והוא צריך להתגבר על זה? זה כמו שאם אתה תתחיל להתייגע כמו שצריך, הגיעת נפש והגיעת בשר עד הסוף, ותתגבר על עצמך, אז הרמת קושי הזאת שאתה מרגיש עכשיו, זה הרמת קושי של האיש בשוק, שהוא צריך לצאת מהתאוות שלו. מה שאומר שאסור לנו לשפוט אותם. ברור. שבעצם זה הפרק מדבר על זה. ברור. שאסור לנו לשפוט מישהו אחר עד שאנחנו לא עומדים במקומו. כי אתה במקומו, זה מה שאומר, אתה במקומו. רק שהמקעו בשוק ממש, והוא נהנה מתאוות העולם, והוא לא מסוגל לצאת מזה. אבל אתה בעצמך, אתה לא מתלהב מאלוקות, אתה לא מתלהב מתורה מצוות, אתה מתלהב גם אתה מתלהב מעולם, רק שאתה משחק אותה שאתה דתי, חסיד, לא משנה מה. אז כל עוד שאתה לא מתייגע על אלוקות, אז אל תשפוט אותו, כי אתה לא מבין בכלל את ההתמודדות שלו. זה ממש בוחן כללות בלב, כאילו הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק איפה אנחנו מונחים. נכון. זה רק אתה מולו, אתה לא עובד על אף אחד. אולי אתה עובד על העולם, אבל אתה לא עובד על אף אחד. תמיד אומר לנו שמי ששם כיפה ומגדל זקן, זה לא אומר שהוא דתי. זה לא אומר שהוא שומר תורה ומצוות. כי יש את העניין הזה שאתה כל הזמן אומר שכאילו, בוא, קודם כל תהיה כמו שצריך, ואחר כך תתנסה על אחרים. נכון, אבל גם אז אל תתנסה על אחרים, נכון? זה כמו אפילו במובן הגשמי, שיש אחד לוחם שעשה 3 חודשים מסלול ומתייגע וזה, ויש אחד שהולך וקונה את הקומטה. ואת היית שם שאת מעידה על זה? בזה או בזה? הייתי באחד מהם, כן. שמעתי עליו. מה? מה שייך בתור אישה לדבר מה גברים עושים בצבא? אני אומרת ש... יש פה מלא... יכולה להעריך יש מה פה מלא לוחמות. לא, השבאתי את זה אחד לשני, אתה לא זה לא מתאים הבנת. בכלל שתדברי על זה. מה? לא, זה בסדר. אבל לא נורא. אני גם הבנתי מה היא אמרה, אבל זה לא שייך, זה לא מתאים. צריך להגיד לחיים שם. לדעתי, לעניות דעתי. סליחה, אני מצטערת אם פגעתי בך. לא פגעת בי, אבל לדעתי זה לא שייך. אוי, סליחה. אם היה לחיים, עושים לחיים עכשיו, אין פה לחיים. לחיים. נחשוב שעשינו לחיים. אבל זה צריך להיות, זה רק דוגמה, כן? יש כאן... כן. וכן בעניין ברכת המזון, וכל ברכת הנהנין, והמצוות בכוונה. ואין צריך לומר, כוונת המצוות לשמן. אז מה הוא אומר? תסבונן שאתה עושה ברכת המזון, מה בדרך כלל אתה עושה? אתה אומר, טוב, בוא נסיים ברכת המזון. זה בדרך כלל מה שאתה חושב. לא? בוא נסיים את הארוחה. בוא נסיים את הארוחה, שייך לישון, לנוח סוף סוף. כבר 4 שעות אנחנו חושבים על השולחן. הגיע הזמן ללכת לנוח קצת. הוא מביא לנו עוד עוגה ועוד עוגה ועוד עוגה. וואי, הרגו אותנו. היום שלה, ביום שבת. 7 סוגי עוגות, 7. בוא נמשיך. כן. זה לכל השבוע פשוט. זה תחמושת לכל השבוע. אז כן, ברכת המזון, וכל ברכת הנהנים, אתה עושה את המצוות בכוונה? מה הכוונה של המצוות, דרך אגב, אתם יודעים? מה? מה הכוונה של כל מצווה שעושים? זה אחר אותנו לישון. הכוונה הפשוטה של כל מצווה היא צריכה להיות, אני עושה את זה, קודם כל, כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותי לעשות את זה. קבלת עול מלכות שמיים. נעשה ונשמע. כן. הכוונה הפנימית יותר שעל ידי זה מתגלה אור אינסוף ואני מתאחד עם אלוקות. אבל אם את הכוונה הראשונה של הקבלת עול מלכות שמיים, אז האור לא נמשך.
ככה אומר אדמו"ר הזקן. מי שמחפש אורות, אז הוא לא מקבל את האורות. מי שעושה כלים, אז נמשכים לאורות. מי שעושה קבלת עול מלכות שמיים, שזה העניין של כל מצווה. רגע, לעשות מצווה עם כוונה, זה כשאני עושה את המצווה, בתוך תוכי להרגיש שאני עושה את זה כי נעשה ונשמע. עוצרים שנייה אחת, למה אני עכשיו עושה קריאת שמע? מהרצון להצטוות עם הקדוש ברוך הוא? זה הכוונה? הכוונה הראשונה היא, למה אני קורא קריאת שמע? אני עכשיו עוד שנייה הולך לשים את היד על העיניים, למה? כי השם רוצה עכשיו קבלת עול מלכות שמיים, הוא רוצה שאני אקרא קריאת שמע. אני עכשיו מניח תפילין, למה אני מניח תפילין? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אניח תפילין. ככה צריך לחשוב שנייה אחת, אני מתפלל, למה אני מתפלל? כי בא לי, כי אני רוצה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתפלל. נראה לי אבל שזה כמעט והכל ככה. לא, אבל לחשוב את זה, לעצור שנייה ולחשוב את זה. ככה זה, בלי לשאול אותו מדי שאלה. לא, אבל בהתחלה הוא התחיל עם משפל רוח. ואז כאילו, למרות שבן אדם יודע שזה מצוות אותו ורוצה לעלות, אז הוא צריך להיות שפל רוח ולהגיד זה מה שהוא רוצה. נכון. נכון, יימשך לך החיים, תעשה כלי, יימשך אור אין סוף וכל הברכות והצלחה בעולם הזה ובעולם הבא ובגן עדן וימות המשיח ואין עליך. אבל למה אתה עושה את זה עכשיו? כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי להניח תפילין. הקדוש ברוך הוא ציווה אותי להדליק נרות שבת. כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לשמור שבת. כל הזמן צריך לחשוב על זה. זה בפרשה, מה שלמדנו ביום ראשון. כל העניין של הכניסה לרצו. זה בדיוק נכנס בשלום. נכון. מה זה כניסה בשלום? לדעת שאני עושה את זה לא כי זה עושה לי טוב, אלא כי זה קודם כל רצון הקדוש ברוך הוא. ואז אני נכנס לרצו. רק ככה אפשר לצאת בשלום. אתה לא מכניס את עצמך פה בכלל, כאילו... בדיוק הפרשה. כאילו יש את הקדוש ברוך הוא. נכון. אבל צריך כל מיני לזכור את זה. בטח שזה קשה. בטח שזה קשה. כי בדרך כלל האינסטינקט שלנו, כאילו לשים את עצמם, כאילו קודם כל אני. ופעם ניתן אמרה משפט יפה, תורידי כל הזמן את המילה אני, תורידי אותה בכלל תורידי אותה בלקסיקון. תשאלו דתיים כל הזמן, תתקינו אותם. לא, זה... למה אתה מקיים תורה מצוות? אנחנו מתקינים את עצמנו וזה כל יום. נכון, צריך להתקין, צריך להתקין. צריך גם ללמד דתיים קצת, שידעו קצת מה ללמד דתיים. אין להם מושג, אין להם שמש המושג. תלוי למי, יש כאלה שכן, יש כאלה. אני גדלתי באוכלוסייה שכולי ידעת. אמיתי. איפה גדלת? בשומרון, כולם מתנחלים, שאלו אותם למה. סתם יש להם לא, יש בהם אליה. מתוך 20, 16. נשארו? כן. מוצלח מאוד. הופתעת. מספר טוב. לא, אבל עדיין זה... היית במקום חזק אז. כן. לא, כי זה יוצא דופן. כן. אבל שוב, מה ההגדרה לדתיים? זה, אתה יודע. לא רציתי... אתה החלט, לפי מה אתה מחליט, או אדם מחליט, שזו הדרך הנכונה ולא הדרך שהם חיים. מוחלט על מה, אם הוא שומר על שולחן ערוך. כקוצו של יוד, זה הדבר שהקו שמתווה בחיים שלו, אבל רוב הדתיים לאומיים שומרים שולחן ערוך. ברוך השם. אז הם דתיים. כל הדתיים דתיים. אין פה... מה זה כל הדתיים? אני לא רוצה לפתוח, אפשר לפתוח את זה. למה? כי הם לא שומרים שולחן ערוך, אין מה לעשות. חצי מתל אביב מורכבת מתדל"שים, אתה יודע. כן, אני יודע. אתה יודע איפה הם הגיעו. כן, יודע. לא אשמתם, הם לא נתניה. קודם כל זה גם עניין של חינוך. זה מה שאני אומר. אני לדוגמה חינכו אותי בבית. שקודם כל כן, צריך לעשות כי זה מה שהוא רוצה. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. נכון. אבל מעולם לא הכריחו אותי. לעומת זאת חברים שלי שהכריחו אותם, אותו 4. הכריחו אותם, כפו עליהם, ואיפה הם היום? לא מעניין אותם בכלל. כן. 2 מהם חיים בכלל בחוץ. בסדר גמור. אני רק אומר שהעניין הוא כזה, זה לא רק השולחן ערוך, אלא הכוונה, זה צריך להיות תנועת נפש חסידית, שאלוקות זה העיקר בחיים. זה מתבטא בזה שאכפת לך מאלוקות. בסדר, אבל קודם כל, גם מה שהתחלת קודם כל, זה דבר בעניין של נתניה, שקודם כל, שהיה באותה תקופה הפרדה מלאה בין לומדי תורה וצדיקים, לעומת היהודי הפשוט, העיקרים, שהם כאילו היו מתפללים, בסופו של דבר עובדי אדמה. נכון. גם כאלה צריך קודם כל. צריך אותם ובהמוניהם. קודם כל. אבל בדור הזה צריך שכולם בסוף ילמדו נתניה, כי אחרת זה נושר. אתה מבין מה אני אומר? כן. שתינו מבינים חדשים. זה לוקח צד אחורה. הבחוץ נהיה חזק. מושך אותך חזק. זה מה לעשות. זה לא אמרתי אם אתה לא מקבל סיבה, אתה אומר יאללה, עשיתי, ודי, איפשהו הבחוץ מדליק אותך יותר. יפה, נמשיך. וכן בעניין עסק לימוד התורה, ללמוד הרבה יותר מחפצו ורצונו לפי טבעו ורגילותו, על ידי מלחמה עצומה עם גופו. זאת אומרת, לא רק שבמצוות תתחיל לכוון ותתחיל ללמוד, לעשות קריאת, בוא נגיד זה ככה, תנסה להתבונן, לעשות ברכת המזון לפחות כמו שנהנית מהקינוח. לפחות.
תקדיש את אותה תשומת לב שאתה מקדיש לרקע האוזן, כמו שאתה הקדשת לקינוח. אני צוחק, אבל זה הנקודה. אז גם בתורה שלך, אז זה טוב שאתה מגיע לשיעור פעם בשבוע. דבר גדול. אבל צריך ללמוד הרבה יותר מכמה שאתה רוצה, וכמה שאתה חפץ אפילו, ויותר מהרגילות שלך והטבע שלך, אפילו שאתה לומד הרבה תורה, מלחמה עצומה עם גופו. צריך להילחם. עוד שעה, עוד 5 דקות, עוד דקה פה, עוד דקה שם. אז זה לא שווה. מה זה? מי שאוהב ללמוד ולומד בכיף ורוצה... תמשיכי, אל תדאגי. אז אין את העניין הזה. אל תדאגי. יבוא יום. חס וחלילה. מגיע. מה זה? האורות נדבים. לא, חד שלנו, הם נכבים למי שלא ממשיך לעשות כלים. עדיין משהו שאתה אני מדבר איתך עברית פשוטה. הרצו ושוב, אנחנו אתם פה כדי לתרגל את זה, לצאת מהיפשושיות הדוסית שמלמדים אתכם בכל מקום. אני מתנצל, זה שקר, העולם מוכר שקר, הנפילה הרוחנית הזאת, שנהיה, אדם מדמיין לעצמו. פה, אצלי? אני הייתי בכל השיעורים ולא שמעתי את זה. לא, זה לא בדיוק נפילה. יש רצו ושוב. זה לא נפילה, זה שאתה פתאום כזה נתקע. ואז אתה עובד על עצמך, עושה התקפיה, כדי להמשיך. זה לא משהו שלא... יפה. התקפיה כדי... ההתקפיה... שנייה, לא, אין שום דבר פשוט. אם היית ביום ראשון היית שומעת, חבר הכנסת, יש את זה בתמונת. תקראי, הוא שם את זה מוקלט. כן? בסדר? מה זה? כן. לפחות, אין לך מדרשה לפחות? לא שאת לבנת. אמרת לי שאני לא בעד, התחלתי לבוא. טוב מאוד. ברוך השם. טוב, זה רצו ושוב. אז הנה, אני מסביר. זה קיים. הירידה הזאת היא לא באמת ירידה. זה מה שדיברנו, גם בתניה, זה היה גם בתניה שבוע שעבר, וגם ביום ראשון דיברנו על זה. זה לא ירידה, אלא השבוע אומר לך, תשמע, זה היה נחמד עד עכשיו, זה כמו ילד קטן, הוא עושה כיתה א', ב', ג', כפיים, עכשיו יש כיתה ב', אז הילד ממשיך א', ב', ג', אז הוא אומר לו, זה היה נחמד, עכשיו בוא נקרא מילים. אותו דבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הנה הקדוש ברוך הוא, אני עושה א', ב', ג', יש בשבת, אז בהתחלה אתה מקבל חיוך. אחרי זה אתה לא מקבל חיוך. למה אתה לא מקבל חיוך? לא כדי שאתה תרגיש, אוי, הנה הירידה שאחרי העלייה. לא! זה הזמן עכשיו שאתה תתחיל לקרוא מילים. זה הזמן שתיכנס לאלוקות הרבה יותר חזק. זה לא ירידה, זה הקדוש ברוך הוא לא נותן לך את אותו חיוך, כי הוא רוצה ממך יותר. אתה עלית לכיתה ב'. בדיוק, אז זה נקרא להיתקע. זה לא להיתקע, הפוך. זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה היה נחמד. אתה תקוע, תתקדם. זה היה נחמד. אז זה עכשיו, אז זה לא, זה עלייה. זה התחלה של העלייה החדשה. לעבוד בשביל העלייה הזאת. אז מה זה קשור לאורות? אתה מרגיש תקוע. אבל מה זה קשור לאורות? התקיעות זה אתה. אתה לא אין לך עבודה. השם אומר לך, תתחיל להתעורר. אז ההתעוררות היא מה שיהיה לך יותר התלהבות ויותר חיות. יש לך, את מאוד רעבה. נכון. שאת רעבה. כן. אתה יודע שאני כל בוקר קמה ואומרת, מה אני צריכה את זה? את באורות נשמה. כדי לעבוד על זה. ברור שיש לך עבודה, לכל אחד יש עבודה. יש עבודה שהיא הרבה יותר קשה. אין לי כוח. הכוונה שצריך, מה צריך עכשיו? יותר התקפיה ויותר... לא מספיק פעמיים בשבוע שיעור. נכון. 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 נכון, אז זה לא תקוע. זה אתה מרגיש כבר את הדרך למדרגה הבאה שלך. נכון. אז זה לא נקרא תקוע. כל עוד תעשה עבודה, כל ההסתכלות... אז אתה תקוע. זה אומר שנחבים מהאורות. אז זהו, זה לא נחבים מהאורות. אז הגישה הזאת היא פשוט גישה... אבל זה כאילו, אתה צריך לא רק למלות דלק, אתה צריך גם ללכת לייצר את הדלק. זה שונה, ושאתה באורות יש לך דלק, אתה צריך למלות רק. זה שונה, אתה יודע, זה טוב מאוד. לכן לא צריך לייצר את הדלק, צריך ללמוד עוד מאמר, ועוד תניה, ועוד חסידות, וזה הכל. זה לך דלק, בכיס. יש לנו משאבי טבע, לערבים יש את הדלק. חבר'ה, מצאנו את האזור שחוצבים את כל האלוקות. אבל הנה, קרין אמרה משהו נכון. קרין מדברת בעצמה, היא אומרת, יש את... לא, יש את העניין הזה של... יש את העניין הזה שלא מגיעים לשיעורים, אז זה הכל. זה בעברית פשוטה. כשאתה מפסיק לבוא, אז הקדוש ברוך הוא מפסיק חייך. מה? חוזרים לכאן, הוא חוזר לחייך. הפוך, אני מראה לך שזה, הפוך, זה שאת מרגישה לא טוב עם זה שאני התקדמות, זה כי השם אומר לך, תתקדמי, את צריכה לשמוח. ההוא שמרגיש בחוץ צור עם עצמו, זה הדפיקות האמיתית, זה הירידה האמיתית. אני מדברת לך שלב לפני. אוקיי, אתה בא לשיעורים, פתאום יש לך מצב שלא בא לך. אז עכשיו מה העניין? יש סיפור מהצמח צדק, שמישהו בא לצמח צדק ואומר לו, מה אני אעשה עם זה שאין לי חשק ללמוד? אז אמר לו הצמח צדק, ומה אני אעשה עם זה שיש לי חשק ללמוד? יפה.
תשובה שצריך לעשות אותו דבר. הפוך, זה שיש לך, אין לך, זה הזמן להתחיל לבוא לשיעורים. זה הזמן שמתחיל להיות אמיתי עד עכשיו, זה ההתעוררות שנתנו לך מלמעלה. עכשיו בוא נראה אותך רציני. זה גם היישום. למדת. נותנים לך עכשיו הזדמנות ליישם את מה שלמדת. ועוד רק להמשיך לעשות מה שאתה עושה קודם. בדרך כלל, המון פעמים זה. המון פעמים זה עצם העניין, תמשיך. חבר'ה, אל תיפנו לשענות הדוסית. היא הפילה חללים רבים. באמת. אני טוען ואני אמשיך לטעון את זה שכל הבעיה שאנשים לא מתקרבים, כי הדוסים לא משדרים חיות ושמחה והם נראים מאפלים, אז זה לא נראה כיף. אבל אם תראה כמה דוסים חבר'ה מני כמו שסובבים פה ושם, תגיד כמוני. אז זה עושה חשק, לא כמוך וכמוהו וכמוכם פה. שאתם אנשים חיים, אז אנשים חיים, זה מושך, הם גם רוצים להיות כמוכם. למה? יש לך את כל הישיבות, את יכול להיות כל המתנחלים האלה שהם שמחים כל הזמן. אז זה מושך. זה שלט לקדוש ברוך הוא. אז זה כן מושך. הם פשוט נמצאים בהם, לא במקומות הנכונים כדי שיראו אותם. צריך ליישב את הארץ הזאת, שנוכל לשבת לקיים פה שיעור תורה. גם וגם. נכון, גם וגם. אני לא שואל את העבודה שלהם, עבודה נהדרת. אבל בינתיים צריך לתפוס את היהודים כדי ש... כל אחד יעשה את העבודה שלו. צריכה להיות על הכבאות, אני בעד זה. הולכת להתיישב על איזה גבעה. על איזה גבעה פה, ברבים. לא ברבים. ככה זה יגיעת נפש. לראות צאן קצת. יגיעת נפש ויגיעת בשר. מה לראות צאן? מה, אתה ערבי? לא, יהודי, מה זה? יגיעת נפש ויגיעת בשר, זה לא... כל האבות היו רואה צאן. היו. מי היה הכי חזק? תתקדם, זה במפר דור. יוסף, מה הוא היה? הוא היה רואה חשבון במצרים. היה משביר. הוא היה רואה חשבון במצרים. כן. והוא אין ארוך לכל האחים שלו. הוא המציא את הריבית. אתה מבין? סור ריבית, אבל הוא... כן, הבנתי. כל העבודה של הדור שלנו זה לא להיות חוות נוגדים. זה מקסים, זה מתוק ויקבלו גן עדן. טוב מאוד. העבודה של הדור שלנו זה לתפוס עוד יהודי, לכבוש אותו שהוא יהיה ארץ ישראל. אם הוא יהיה ארץ ישראל, למנו נוכל כבר לעשות כאן את כל הארץ שלמה. יפה. כי הלומד מעט יותר מטבעו, הרי זה מלחמה קטנה, ואין לה ערך ודמיון עם מלחמת היצר הבוער כאש. דמיקרי רשע גמור, אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. איי. מה הוא אומר? יש אחד שגם לומד יותר מהטבע שלו, מהרגילות שלו, אבל מה? זה מלחמה בקטנה. זה כלום לעומת מלחמת היצר שלו הוא בשוק. או שהוא יצא מהשוק ויבוא לשיעור תורה בשבילו, זה קריאת ים סוף. יש כאלה שלהביא אותם לשיעור תורה, זה כפשוטו קריאת ים סוף. עצם זה שהוא יושב כאן שעה וחצי, והוא באמת, והוא לא יהיה בחוץ, הוא כבר עשה את שלו לאותו יום, לפחות. ולכן הוא אומר, שאדם קצת יותר מהרגילות שלו, אז הוא לא נלחם. וסוף כל סוף מה אנחנו צריכים להיות? אחד שמנצח את יצרו, כן? כמו שהוא בחוץ צריך לשבור את עצמו, לצאת מהשוק. ומה לי בחינת סור מרע ומה לי בחינת ועשה טוב? מה לא משנה מה הוא יכול לעשות? הכל עם מצוות המלך הקדוש, יחיד ומיוחד ברוך הוא, שזה התנועת נפש יחיד, צריכה לתת לכל יהודי. השם רוצה את זה, אני עושה גם את זה, יש עוד משהו, יאללה. כל דבר שאומרים לך לעשות, רק שנייה. צניעות, או זה כבר כבד עליי. אוי, שבת זה כבר לא מסתדר לי מה הלוז. אני צריך מלא כסף. אוי, רק שנייה, שיעור תורה, לא, יש ליגת האלופות. כל אחד יש לו את הקטנצ'יק הזה שלו שאומר, כן, אבל עכשיו זה לא מסתדר לי עם הלוז שלי. אז הגיע הזמן שתחליף את הלוז. שלא תפסיד בסוף, מרוב לוז. תהיה עצם לוז. זה אבות. איך הוא אומר? הכל עם מצוות המלך הקדוש. כל דבר שהוא רוצה בשולחן ערוך, זה הכל מה שהוא רוצה. אז זה נוגע לי, זה אני מוכן, זה אני לא מוכן. זה מתחשק לי, זה לא מתחשק לי. סימן שאתה עדיין עסוק איפה? בעצמך. שמע הקדוש ברוך הוא, פרגנתי לך שבת, פרגנתי לך זקן, אני אפילו מוכן לפרגן לך. שעה בבוקר גם פרגנתי לך. 3 תפילות ביום. ללמוד גמרא, הלכה, לעמוד בסנטר, להניח ליהודים תפילין, לחלק נרות שבת. חב"דניקים יעשו, אני אמחא להם כפיים. תרום להם 100 שקל בשנה, עשיתי את שלי. לא, כל יהודי צריך לדעת שזה מלחמה. היום הרב דיבר על זה, יש מלחמה בחוץ. והמלחמה זה תלויה בכל אחד פה. דרך אגב, כל 10,000 נרות עד אצלנו, מחכות לכם, כל הבנות. אמרנו בל"ג בעומר, לא? מה בל"ג בעומר? שורפים את כל הנרות. על מה?
זה אצלי בבית. עושים מנורה. הלכתי הבאתי. עושים מדורה אצל הרב עדי. לא, צריך להכין אותם. מדליקים 10,000 מנורות. 10,000 נרות לחלק. וכן בשאר מצוות ובפרט בדבר שבממון, כמו עבודת הצדקה וקאי גאווה. הרב אומר, בפרט במצוות, למה מצוות לפעמים זה קשה לבן אדם יותר? ללמוד תורה, הוא מרגיש כמו איזה אריסטוקרטי, לומד משהו חכם, פילוסוף. חתרנו גם בזה. בדיוק, אבל מצוות זה כזה, מה עכשיו לקשור את החוטים האלה לידיים? שים את מה זה הדברים האלה? יש לך פה כל מיני שנוזלים כאלה, ציציות האלה, מה זה צריך להיות? והצדקה בכלל. וצדקה, מה אני אתן לו? שילך לעבוד הפרזיט הזה, נכון? אמת. יפה. לכן זה נקרא, לא רק שייתן צדקה, לא רק מעשר, עבודת הצדקה. מתי זה נקרא עבודת הצדקה? כשזה כואב לך בכיס. וכשזה לא? אז זה נקרא מצוות צדקה שאתה מחויב בה. זה נקרא מעשר. יש לך 100 שקל, את חייבת לתת מתוך 15 שקל. חייבת. זה לא שלך בכלל. זה לא נקרא צדקה. באמת? באמת. למה מעשר? 10. מעשר זה מצווה שאתה מחויב בה. לא, מעשר אני יודעת את המצווה. אבל אני רוצה רגע להבין את הדקות הזאת שכרגע... כן, כן, כן. יש אנשים שיותר קל להם לתת. נכון. יש אנשים שפחות קל להם לתת. נכון. בלי קשר לכמה יש להם בעובר ושם. נכון. אז זה לא נחשב צדקה אם זה יותר קל למישהו לתת? אם זה יותר קל, לא, זה לא נקרא עבודת הצדקה. יש מצוות, יש, הנה, תקשיבי טוב למילים, תקשיבי טוב למילים, תפסנו, הנה, תפסתי, תקשיבי למילים. יש מצוות התפילה, ולקרוא טקסט עם כולם ביחד, בקה, ולהגיד אמן, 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 ולעמוד כאן ביחד. יצאת ידי חובת מצוות התפילה, אבל יש עבודת התפילה. אתה מתכוון לכוונה. עבודה שאתה עובד. אבל למדנו שקודם כל המעשה הוא חשוב. נכון. נכון, זה לא בבטל. נכון. אבל שאתה אומר לגבי הצדקה, שאתה אומר, אם זה קל לך, ואם זה פשוט לך. אז יש שיחה מדהימה של הרבי, של על אחשוורוש, למה מתחילה מגילת אסתר, ומתחיל כל הפרק הראשון, בוץ וזהב ותכלת ושני ו180 יום, ורצפת בד ושש. הרבי אומר, מה זה חצי פרק שעליהם ספרים לך על המסיבה של אחשוורוש? מה זה צריך להיות? מה קרה שם? למה ספרים לך חצי פרק? אז הרב, וזה היה 180 יום מסיבה. לא כמו היום, לא, חצי, 180 יום ניתן מסיבה. הרב אומר שאם אתה עשיר כמו אחשוורוש, אתה לא יצא ידי חובה שלו מסיבה, עד שהמסיבה היא לפי הערך שלך. הרב אומר שיהודי הוא עשיר, ויש לו... אבל המעשר באופן יחסי להכנסות שלך. תקשיבי טוב. מישהו עשיר, והוא יש לו $1,000,000. אז אם הוא לא נותן לפחות את $100,000, אפילו רבי שם לא מספרים נראה לי, הוא לא נותן לפחות את $100,000, הוא בכלל לא קיים מצוות צדקה. והוא צריך לתת יותר מזה, לפחות 20% ועוד יותר חומש ועוד... ועד שזה לא נעשה אצלו באופן כזה שאצלו זה נקרא צדקה, אז הוא לא יצא ידי חובה. אז אצל מי שברחוב שהוא לא לומד חסידות והוא מיליארדר, אז פעם ראשונה הוא נתן שקל, כפיים, באמת יצאת מהזה, יצאת נתת שקל. שזה גם טוב. שזה נהדר, לא, הפוך. זה מצוות, הוא קיים מצוות צדקה. בסדר? מישהו כבר בתוך העניינים, מישהו כבר שמע תורה מצוות, מישהו כבר חסיד, מישהו כבר רוצה להיות כמו שצריך. אז אצלו כל דבר הוא כמו שהוא אומר כאן, צריך להיות באופן של מה? יגיעה. עבודה יגיעה, יגיעת נפש ויגיעת בשר. אז בהתחלה יגיעה אצל אחד באמת זה להתחיל לתת צדקה. אבל אחרי שהוא כבר נותן צדקה כמו שצריך, הוא נותן מעשר, כפיים לא, באמת כל הכבוד לו. עכשיו תתחיל לתת עבודת הצדקה. זה כבר אתה לא מחויב. אבל בזה נמדד אם אתה עובד את השם או את עצמך. אני יכולה להגיד משהו? זה כמו שמישהו בא לרבי ותרם $1,000,000. אז הרבי אמר לו... שנה הבאה תיתן יותר. תרמת $1,000,000, אבל אתה יכול לתרום, אם תרמת $1,000,000, אתה יכול לתרום $2,000,000. שנה הבאה כפול, כן. יש וידאו כזה, בדולרים זה שם. כן. כן? לכן הוא אומר ממון, למה ממון? כי המון זה הכי נוגע לנו, אנחנו בטוחים שאנחנו הולכנו את הכסף. מה אימון? אני רוצה לתרום לעניים ממש. אחרי זה, בשעות הפנאי, אנחנו נדבר למי את יכולה לתרום. שלחתי, הנה שלחתי היום על מישהי משפחת שלוחים, תקשיבי טוב, נפטרה אימא לשבעה, תקשיבי טוב, נפטרה אימא לשבעה, נפטרה אימא לשבעה, תקשיבי טוב, אימא לשבעה, נפטרה בפתאומיות בת 44, והיא הייתה מפרנסת העיקרית, והם שלוחים בקיבוץ יפעת, וכמו שזה נראה מן הסתם, הם בטח לא עושים הרבה כסף, הבעל לחלק נרות שבת קודש ונחות תפילין, כן? בקיבוץ שם.
ועשו להם פרויקט עכשיו של אספת תרומה, את מי תרימו? את כל השירים הגדולים, את כל החב"דניקים שאין להם גם כסף. אז הצליחו להתרים 200-500. למה? לשליחי חב"ד יש תרומות. נכון. בסדר, אנחנו מגלגלים את זה הלאה, כולם תורמים לנו, אנחנו תורמים גם אנחנו, וכולם תורמים, ברוך השם הגענו לקיבוץ אחד גדול. לחצי מיליון שקל הגיעו יפה. אבל חסר להם עוד 200,000 שקל. רוצה לתרום טוב? תתרמי שם. הנה, אני אומר, זה צדקה, מה שנקרא... פר אקסלנס. לא פר אקסלנס, זה אימא של הצדקות. יש את הדרגות של הצדקה, זה הדרגה כמעט הכי גבוהה. זה כל צדקה, גם אם בא בן אדם... ברחוב וקונים זה סמים, אתה כן יכול לדעת אם הוא לובש ג'ינס ולא לובש חולצה. צריך להיות חכם גם סליחה, כתוב בהלכה שאדם... את לא צריכה להסכים איתי, אבל ההלכה קובעת, שהיא כן מסכימה איתי, שאדם נותן צדקה, הוא צריך לדעת למי ואיך לתת. אם בא אליכם מישהו ברחוב והוא בלי חולצה ואת רואה שהוא מסכן, אז קודם כל תקנה לו חולצה, אולי תביא לו חולצה. זה כבר הצדקה. דבר שני, הוא רוצה סנדוויץ', אז בוא, תגיד לו, בוא הנה, בוא נלך לחנות, בוא תבחר את הסנדוויץ'. ובדרך כלל הוא לא רוצה סנדוויץ'. את יודעת למה? כי הוא רוצה לקנות סנדוויץ', אז זה לא נקרא צדקה. זה לא נקרא מצוות צדקה. רוצה פיקס. אבל תקשיב, זה לא התפקיד שלי, בן אדם מושיט לי, אני יהודייה, בן אדם מושיט לי יד, נגמר הסיפור. אז תקשיב, מה שהוא עושה, אז זה הלב שלך. אז אני אומר לך שוב, את אומרת את זה, וההלכה אומרת אחרת. זה הרגש שלך אומר. אני הגון ודאי, תיתן מלא כסף. מה אני אכנס, מה הוא עושה? לא, אם את רואה שזה נראה חשוד, את לא צריכה לתת לו כסף. אני פעם כמה שמעתי לו, ראשונה. זה חבל שהיה וכמה שירים שמעתי את זה. הוא אמר את זה מלא פעמים. אנחנו תורמים כל יום ל-20 העניים בפינה של הסנטר, הכל בסדר. אבל הוא שמגיע לי בלי חולצה ואני יודע שהוא הולך לקנות סמים, אז אני אומר לו, בוא תבחר סנדוויץ' כאן בסופרסל ואני אשלם עליך. זה הכל. נכון? זה הכוונה, שגם אם אתה תורם, שתדע שהוא לא יקנה עם זה סם. באמת הלך למשהו... כן, אני אומרת, כאילו, אם הוא נקרא דרכי, אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו אליי. מן הסתם. נכון. לא משנה מה מומי. שתקנו סנדוויץ'. בוא נמשיך. זה אפילו מבחינת סורמרה... בארומה. לא פתאום בארומה, זה משהו קשה. זה אפילו מבחינת... אני לא יודע. טוב, בוא נמשיך. ואפילו מבחינת סורמרה, יכול כל איש משכיל למצוא בנפשו שאינו שר לגמרי מהרע בכל וכל וכל. בכל מכל כל. במקום שצריך למלחמה עצומה כערך הנ"ל ואפילו פחות מערך הנ"ל, כגון להפסיק באמצע שיחה נאה או סיפור בגנות חברו. שמעת על זאתי? שמעת על זה? כשאתה שומע את המילה הזאת צריך להידלק לך הנורות. ללכת אחורה, אתה לא רוצה לשמוע את ההמשך. זה עבירה בדיוק כמו לאכול חזיר. רק מה, זה אתה עושה כל יום? בסדר, אבל זה אסור. זה אסור, מה? קראתי היום שדוד המלך שלח אנשים למלחמות, והיו נופלים במלחמות של דוד המלך, למה? כי עד הלתורין היו מרחלים אחד על השני. אל תדבר על דוד המלך, זה לשון הרע. לא, הם נקראו אנשי דוד המלך, הם היו חסידים, הכל והכל וזה, אבל כיוון שהלשון הרע אחד על השני, היו נופלים מזה במלחמה. ודורות שהיו באחדות, לא היה קורה להם כלום. סיפורנה דורות שהיו רשעים, אבל כיוון שהיו באחדות, אז אף אחד לא נפל מהם. אז ואם זה רק מידע על קולגות, לא שומע? מקומות עבודה, נראה לי זה... נקודת עבודה זה הכי קשה שלנו. לא, תקשיבי טוב, אם זה אדם שאסור לעבוד איתו, הוא הולך תשמעי, אל תעבדי איתו או אל תעבדי איתה. לא, אבל חילופי מידע על קולגות או על עבודה כזו או אחרת, אז אתה מתאר מצב שאותו בן אדם עשה. הוא דביל. לא, זה בעורכות דין, אני לא יודע איך זה עובד, שאלו רב. כי זה משהו אחר, כי זה לא לצורך לעזור לתיק שלכם, אבל אם זה משהו מלוכלך, צריך מאוד להיזהר. העבודה שלי זה לקטרג על אנשים. העבודה שלי בגדול זה לשקר. פשוט ככה. תמחוק את זה אחר כך. לא, זה... מה אני אעשה? זה ידוע. לא, אצלי זה להגיד את האמת. זה ידוע, איזה דור. בסדר, אחת מתקנת, אחת דורסת. תקשיבי טוב. בא לנו זה עובדים, כיתה י"א. את צריכה לתקן יותר מה שאחותך הורסת. אבל רק אתם הבנתם עכשיו, אבל רק שנייה, שסיגל שקרה והדס אמרה את האמת, כן? העבודה שלי זה להגיד את האמת. אתם הבנתם אבל מה קרה פה עכשיו? שהדס, היא אמרה עכשיו באמת וסיגל שקרה. אתם הבנתם, נכון? למה? כי את אמרת שאתם צריכים לשקר ואתם צריכים להגיד את האמת.
נכון, סיגלי קטגוריה, לא, זה הייתה בדיחה. אבל האמת שאני אומרת, היא לשון הרע, בכל הדעות. לא, זה לא לשון הרע, מה זה? צריך לבדוק אם האדם נכנס לכלא או לא נכנס לכלא. גם שזה האמת, זה עדיין לשון הרע. לא, אבל זה משפט. יש משפט, מה, יש משפט היום. חמור וסוס, זה קרה משהו, הולכים לבית דין, צריך להגיד. אני ראיתי ככה, ושמעתי ככה. זה לא לצורך החילוט, זה לצורך בירור האמת והצדק. אז קשה. ודאי, אחרת אי אפשר היה לכם לעבוד שם. יש פה לפחות 4 עורכי דין. אני וטליה ספרנו 7. 7 עורכי דין בחברותא. חבר'ה, הגיע הזמן שאתה... 7 עורכי דין בחברותא? מה זה? זה... שלומי. פתחו משרד. פתחו משרד עורכי דין, מה? פתחו משרד ש30% מההכנסות הולכים לפה לפעילות. הפוך, אל תפתחו משרד, תתברגו כולם בפרקליטות, תהפכו אותם מבפנים כבר. לא, שהיא בפרקליטות שם. אתה יודע? של המדינה. יאללה, בוא נתקדם כל העורכי דין פה. כן, חבר'ה. ברברתם מספיק בזה. בית הדין נקרא לסדר, בוא נמשיך. אז אפילו בגנות חברו, אפילו גנאי קטן וקל מאוד, אף שהוא אמת, חבר'ה. ואפילו כדי לנקות עצמו. אני לא עשיתי את זה, כן? מכירים את זה? כנודע דאמר רבי שמעון לאביו, רבנו הקדוש, לאו אנא כתבי, אלא יהודה חייטה כתבה. כן, יהודה חייט כתב את זה. ואמר לה, קלח מלשון הרע. כן, הוא אמר לו, למה אתה כתבת את הגט ככה? הוא אומר, אני לא כתבתי, זה יהודה כתב. אז הוא אומר לו, אז הוא אומר לבן שלו, מה, אתה מדבר לשון הרע על יהודה? הבנתם? סיפור. אבא כעס על הבן שלו. כן, היו צדיקים כאן, זה רבנו הקדוש. אז הוא אומר לו, למה כתבת את הגט ככה? זה לא נכון. אז הוא אומר לו, זה לא אני כתבתי, זה רבי יהודה כתב. אז הוא אומר, איך אתה מדבר לשון רע על רבי יהודה? הבנתם? המטרה פה היא להגיד לנו לעשות מה שצריך לעשות, גם אם זה סור מרע וגם אם זה יעשה טוב, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. ואז הוא מסביר לנו שגם אם אתה חושב שאתה לא, אז אתה כן עושה. נכון? כן, לא סתם. תסתכל על העבירות הקטנטנות שיש בעולם. קטנטנות הכוונה שהן בשבילך קטנות, של הקדוש ברוך הוא זה גדול. רק אנחנו, לשון הרע, נהיה דבר שברגיל. זה אחת הסיבות שבאמת אי אפשר לקרוא שום עיתון כמעט היום. איך אתה יכול לקרוא עיתון? על פי ההלכה הפשוטה. איך אתה יכול לקרוא עיתון? או לפתוח איזה אתר, למה? כי יש שם ודאי לשון הרע על מישהו. ועצם זה שאתה רואה את זה, אתה שייך לזה וזה קשור אליך. חוץ מרוטר, סתם. אני צחק על עצמי. כן, לא, כל אחד והלשון הרע שלו, אבל בכל מקרה, צריך לדעת באמת להימנע מלשון הרע. ותדעו לכם, אני לא מעיד על עצמי, אבל אפשר להגיד שאפשר להשתפר בלא לדבר לשון הרע. ולא לשמוע. ולא לשמוע לשון הרע. לפחות לרדת מ-100 ל-50. זה יכול ליצור ריבים. מ-50 ל-10. זה יוצר ריבים. לא, זה יוצר ריבים מהאנשים שאתה אומר, אני לא רוצה עכשיו. או זה. אז מה, זה יוצר התנגדות ישר. כי אתה מגזים. אתה מגזים, מה, אי אפשר לדבר איתך? כן, אי אפשר לדבר, אז אי אפשר לדבר, אז מה קורה? הטריק הוא לא נכון, תקשיבו, הטריק הוא כזה. הטריק הוא, זה בלי שמות. למה? מישהו יצפן אותך בעבודה, אתה רוצה לספר לאשתך אולי. אחרי כמה זמן אתה קולט שזה כבר גם לא שייך. אבל אתה רוצה לפרוק קצת, אז אתה לא חייב להגיד את השם מי יצפן אותך ולמה הוא יצפן אותך. אסור אפילו ברמז. כן. תוך כמה שנים אתה תצליחו. מה תוך כמה שנים? שבוע ללמוד כל יום 2 הלכות לשון הרע, הם מתחילים. אבל להגיע לרמה שזה כמו שצריך, זה לוקח זמן. כל יום 2 הלכות לשון הרע, אני אומרת לך, לא תבין. בוא נדבר בעוד 3 שנים. זה בלתי נמנע, כי את חושבת שזה בסדר. אני ומיטל מצאנו שיטה. לא, אני ממש לא חושבת שזה בסדר, ממש לא. זה על הפנים, זה מביא כל הצרות לעם ישראל, אבל... מיטל מצאת השיטה הכי טובה. אבל זה נחמד, זה כיף. זה הולך טוב עם הפסקת צהריים. באמת, שיטה מעולה. נו. עם מוזלי. מיטל המציאה את זה, כשלמדנו על פרשת מצורע. נו. שכל הלשון הרע שאנחנו אומרות, אנחנו כותבות בצד. כל לשון הרע שאת אומרת במשך היום, את כותבת לך רשימה בצד, ואז מעבירה את זה למישהו. ואז את כאילו מהפחד שלך, שבן אדם יראה איך דיברת כל היום, את כבר תפחדי לדבר, וזה עבד. פחדנו לדבר. פשוט ידעתי שמיטל הולכת לראות כל מה שאני הולכת להגיד במשך כל היום. כבר מצאתי את עצמי, לא מסוגלת לדבר לשון הרע. רעיון מופלא, בוא נתקדם. ואז היא אמרה, אם אני מפחדת ממנה, אני בטח צריך לפחד לקדוש ברוך הוא. זה רעיון נחמד, תעשו חברות את לשון הרע.
וקאי גב... לא, אני רציני, אני... פטנט רשום, פטנט רשום. בשביל זה יש קבוצה של בנות. כן. וקאי גבנה כמה מילי דשכיחי טובה ובפרט בעניין לקדש עצמו ומותר לו שפוסק אדמו"ר הזקן שהוא מדאורייתא כמו שנאמר בפרשה שלנו קדושים תהיו והתקדשתם גם אז התגחה פרטית, ראיתם? זה בדיוק הפרשה. בשביל זה משכת את פרק כ"ט זה? אז התגחה פרטית. 3 שבועות. אז התגחה פרטית. כיוונתי חצי שנה כבר שאנחנו נמתניה שפרק ל' ייפול היום. חבר'ה, אומר אדמו"ר הזקן משהו קשה לאוזן לשמוע. מצוות עשה מן התורה לקדש עצמך במותר לך. מה זה במותר לך? מה זה לקדש עצמך במותר לך? זה מותר! למה לא? קדש עצמך גם במה שמותר לך. מה זאת אומרת? יש למשל אצל סבתך ב7 קינוחים, אז אפשר לאכול 4 ולא 7. אי אפשר, היא מחייבת. זה טעים, אבל מה... זה טעים. מה לעשות שטעים לי? לא, זה הכוונה התקדש ונקדשים. אבל זה ייזרק, זה טרוף. אל תדאג, זה לא ייזרק. רואי אוכל את זה, את כל השאלות, רואי מקבל ביום ראשון. לא הבנתי. קדש עצמך מותר לך, עכשיו יש לך דוגמה, שבת. אם רואי מקבל ביום ראשון, ויש לך 10 קינוחים, אפילו עם הסלטים. יש סלטים בארוחה. שבת, יש נפש יתרה. 18 סלטים, נכון? לא צריך לאכול את כל הסלטים. נו, וזה נקרא לקדש את עצמך. למה? כי זה מותר לי לאכול את כולם. אבל אני מבדיל את עצמי. גם היה מותר לי. זה כתוב עוד. יש עניינים נראה לי קצת יותר לקדש את עצמך. תתחילי בזה. תתחילי בקטנים. יש עכשיו לשתות סודה, ויש סודה קרה. אני יכול לשתות סודה ולא סודה קרה, נכון? לא, זה לא טעים. מה פתאום, זה לא טעים? שומו שמיים, ומה יקרה אם תשתי מים? די גם, זה מוכח. לא חשב. זה מוכח היום שהדייטים, זה מדהים. תדעו לכם, פי 3 סכנה למחנות לב ומוח, הדייט. ועל הסוכר הרגיל עוד לא דיברו בכלל, זה בכלל אם יספרו לכם מה אתם שותים, מה הוכח שספרייט מפרק את העצמות. הגזים מפרק את העצם. נכון, אני לא יודע אם זה נכון. גם, אגב, גם סודה. ברור, כי זה מפרק, הגז מפרק את העצמות. נו. ועוד כמה שנים יגלו שמים מסרטן. אחד זה שלו, מים זה הכי בריא. מים זה התורה. איך, אבל סודה זה הולך למבוגרים. לא, אני לא בורות בכלל. זה מתפרקים. מים זה תורה. שישאר לכל החיים. נלכת לכנרת. חבר'ה, הקדש עצמך מותר לך בדורות קודמים, זה היה נראה כזה בקטנה. בדור הזה רואים שאדם שהוא לא שומר על איך שהוא אוכל לשותה, איך שהוא... זה הגוף שלו לא מרגיש טוב. היום זה נהיה כזה תרבות שהגוף יהיה בריא, נכון? הלוואי שכך יהיה לנשמה. אבל גם חשוב שיהיה גוף בריא. זה לא צחוק. יותר מזה, אם אתה אוכל 2 קינוחים יותר מדי, אין לך כוח אחרי זה ללמוד תורה קצת. כי אתה מתעלף על הספה. ואתה לא קם אחרי זה לשחרית. כן. אבל אני אומר לכם מניסיון, אם אוכלים קצת פחות, ושותים קצת פחות, אתה כמו נמר. צריך לעשות קצת פחות לחיים. אתה כמו נמר. גם לא קשור לחיים. קשור לחיים, אז אתה שותה לחיים, אתה לא קם. אז אתה קם כמו טייגר, הפוך, אני תלוי. חבר'ה, אתם לא איתי. איזה טייגר? יש לך 5 ילדים שעושים לך חצוצרות בראש, אחי, בגלל זה אתה קם. ממש לא. תשאל את אמא שלי, מכיתה א', שאני הייתי קטן, הייתי קם בבוקר, מכין לי סנדוויץ' והולך לבית ספר לבד. תקשיב טוב. בסדר. אבל לא ידעתי למה עשיתי את זה. אחרי זה גיליתי שכנראה רציתי להתפלל. הייתי מגיע לבית ספר, אני אגיד לכם פה סודות, הייתי מגיע לבית ספר לבד. אין חיה, שומר לא הגיע, הייתי הולך, לא יודע מה, הייתי מסתובב, מתבונן. אנחנו יודעים שאתה קצת זה, אנחנו לא רוצים להגיד את כל האמת. ממש מוזר, הייתי מכין סנדוויץ', לא הייתי מעיר את ההורים בכלל. הייתי קם. והיום הוא לא ידע להכין כלום. למה אתה מדבר ככה? אני מכין לא יכול. תשאל את עליה, לא יכול. קיצור. בגיל 6. לפחות היית משקיע, זה הכי... אין לי מושג, אבל הייתי מכין סנדוויץ', קם, הייתי רואה, מה היה בבית ספר שהיינו קטנים? היה בולי, נכון? היה בולי, 6:45 בולי, והולך לבית ספר. בוא נמשיך. יפה. הנה, בוא נמשיך. אז זה העניין של לקדש את עצמך, ומותר לך, חבר'ה, גם בדברים מותרים, למשל, שינה, אכילה, שתייה, דיבור, זה הדברים שמותרים לך, גם בזה, תבדיל את עצמך. למה? כדי לקדש את המותר. כי זה מצוות עשה מן התורה לפי אדמו"ר הזקן, קודם כל. דבר שני, המותר מהר מאוד מוביל אותך לאסור. קליפת נוגה היא חברה של ג' קליפות הטמאות. כשאדם מתרגל לתאוות, מהר מאוד יכול ליפול לתאוות אסורות.
ודי לחכים וברמיזה, כן? מן הסתם כל אחד מבין את זה. וגם דברי סופרים חמורים מדברי תורה חולו. שבכלל להקפיד על דברי סופרים, זה יותר חמור מדברי תורה. אז יש כאלה שאומרים, זה רק מדי רבנן. מכיר את זה? הקדוש ברוך הוא אומר שחביב עליו דווקא הדברי סופרים. ולכן שדווקא בזה אתה מקפיד, כתוב שבזה מראה שאתה הכי אוהב את הקדוש ברוך הוא. כן? במה מראה הכי שאתה... במה הכי מראה שאתה אוהב את הבן אדם? שאתה מתחשב בדברים הקטנים שהוא לא אומר לך. שאתה מתחשב בשני בדברים הקטנים שהוא לא אומר לך. במה שהוא אומר לך, נו בסדר, הוא אמר לי אני אעשה. מה שהוא לא אומר לך ואתה שם לב לזה, כמו הפגישות הראשונות, כן? ככה צריך להיות עם הקדוש ברוך הוא. לחפש את הרמזים שלו, לא רק את מה שהוא אומר גלוי. אלא שכל אלו וכיוצא בהן הן מעוונות שאדם דש בעקביו, בקטנה. וגם נעשו כהיתר מחמת שעבר ושנה חולו. כן, מה זאת אומרת? אני כל הזמן מדבר לשון הרע, מה? למה מי צריך להפריע לו לשון הרע? שיקב לו הלב שהוא אמר לשון הרע. יקב לו הלב שהוא שמע לשון הרע. זה לא כואב לך, סימן שאתה עדיין שקוע בתאווה הזאת. מה זה דש בעקביו? שהוא לא שם על זה פס. כמו... דורך על זה עם העקב, כאילו זה, אתה ממשיך לך, אתה בכלל לא רואה את זה. הוא הופך את האיסור להיתר. כן. יכול לסעור לכם עשרות דברים שכל אחד מאיתנו עושה, שזה בקטנה אצלו. בקטנה. לפעמים אתה לא שם לב למה אתה עושה. הרוב שזה שגור. כי אתה לא שמת לב, כי אתה דורס על זה עם העקב שלך. וגם בגלל שהיה לי 40 ללמוד. כל החיים התרגלת. מה, עכשיו אני אשתנה? עכשיו אני אשתנה, אני כבר... על מיליון דברים. על הכל, על הכל. דברים אסורים, דברים מותרים. מותרים, אסורים, כל אחד יסתכל על עצמו. אבל באמת, אם הוא יודע ספר, הוא מחזיק בתורת השם וקרבת אלוקים יחפוץ. גדול עוונו מנשוא, איזה כיף. ואשמתו גדלה בכפלי כפליים. במה שאינו נלחם ומתגבר על יצרו. בערך ובחינת מלחמה עצומה נזכרת לעיל מאשמת קל שבקלים יושבי קרנות הרחוקים מהשם ותורתו. ואין אשמתם גדולה כל כך במה שאינם כובשים מצרים הבוער כי יש להבה מפני פחד השם. המבין ומביט אל כל מעשיהם כי אשמת כל הקרוב או כל הקרב אל השם ואל תורתו ועבודתו כמאמר, וכמו שאמרו אותנו זיכרונה לברכה, לגבי אחר שידע בכבודי. כן, אחר זה רבי אלישע בן אבויה, שהשם כאילו כעס עליו יותר, למה? כי הוא יודע מי אני. מי מעצבן אותך יותר? הוא שלא מכיר אותך או שמכיר אותך? המשפחה הכי מעצבנים, למה? מה זה, הכי קרוב אליי. הוא עושה לי ככה? לא מתאים. ולכן אמרו רז"ל, עם הארץ שזדונות נעשו לו כשגגות. שימו לב, האלה שבחוץ עוברים עבירות, הזדונות שהוא עושה בכוונה, זה כאילו עושה את זה בטעות. אופס, קרה לו. אבל אנחנו שלומדים תורה, אתה לומד תענית, אתה לומד חסידות, ויש דברים שאנחנו עדיין מתנהגים ולא מתנהגים באופן של עבודה קשה לשבור את עצמנו, אז העוון שלנו הוא כפל כפליים מהוא ברחוב. עכשיו בוא נראה אותך שופט מישהו ברחוב. אחרי פרק הזה של תניה, אתה לא יכול לשפוט אף אחד ברחוב. כי הלוואי השם מסתכל עליך כמו שהוא מסתכל עליו. קיצור עדיף לא לדעת. לא. איזה משפט סיכום. איפה שהוא, מה? אובג'קשן, עדיין. אני לא רואה.